אני חווה אותו אחרת מה שאת חווה. שנינו רואים בקבוק. מה, אתה רואה אטומים? לא, מה קשור אטומים? אטומים לא מעניין. לא, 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 אטומים לא פתר לנו שום דבר. אחד רואה אטומים, אחד רואה זה. אני אסמור את הדלת. תודה רבה. בסדר, אחר כך נפתח עוד פעם. בסדר, על הווידאו. עכשיו שנייה. מאמא, אני מדבר על החוויה. השאלה היא זה מה האמת. האמת היא שכרגע זה גם ישנו וגם איננו. אוקיי. זאת האמת. אני לא חווה את זה. עכשיו השאלה היא זה באיזה רמה את חווה את זה. רק... עכשיו, כל מה שאנחנו מדברים על הישנו ועל איננו, מורפל. אני רוצה רק להסביר משהו. כל מה שעכשיו דיברנו על המקום בזמן, שזה ישנו ואיננו בו זמנית, זה נכון לא רק לגבי המקום בזמן, זה נכון לגבי כל דבר בחיים. מה זאת אומרת? כאשר את לדוגמה נותנת לילדים שלך לאכול, לדוגמה, את בעצם מגדירה רצון. אני רוצה שהם יהיו בריאים. כאשר אנחנו אומרים שהכל אחד, זה לא רק ברמה הזאת ש... כמו שכשהתבוננו לתוך המקום, מרחב המקום והזמן, הבנו שהוא עשוי מכלום בו זמנית, שהוא גם כלום וגם יש, באותה מידה בדיוק, אם את התבונני לתוך הרצון שלך, שהילדים שלך יהיו בריאים, את תגלי שבו זמנית את גם יכולה לרצות שהם יהיו חולים. ושניהם יהיו טובים באותה מידה. כרגע את בצמצום, את מתחברת לרצון שהם יהיו בריאים. כשאת הולכת לאכול, זה מתוך תכלית לחיות. אבל התכלית לחיות היא נכונה כמו התכלית למות. כרגע בצמצום שלך את מחוברת לתכלית לחיות. עכשיו, כשאני אומר שהכל אחד, פירושו שנגיד את או בן אדם רגיל שהולך לאכול, אז הוא בראש שלו הוא חייב לחיות, הוא הולך לאכול כדי לחיות, ואני מאמין שזה רק אחד משתי אפשרויות, כי אם זה למות זה גם בסדר, זה אחד משתי אפשרויות. רק אני גם אוכל איתו, אני גם רואה את הבקבות, אני מבין שזה רק אחד, כאילו אני חובד את פרספקטיבה נוספת. עכשיו, ככל ש... עכשיו, כמו שלקחנו את הנושא של המקום והזמן, והבנו שבסוף זה גם, גם ישנו וגם איננו בו זמנית, אותו דבר לגבי כל דבר. בינם שואל את עצמו, האם להיות רווק או בזוגיות, האם להתפטר או להתקדם, לא יודע, אוקיי? אם הוא יפעיל את השכל, הוא יגיע להבנה שזה לא משנה, שזה אחד. ואז הוא יחווה את, את ההבדלה בצורה אחרת. אם ככה הזמן אחרית. עכשיו, וככל שיש לך יותר שכל, ככה אתה יותר חווה את האחדות. ככה אתה מצליח להבין טוב יותר שכל התהליכים בסופם הם מתאחדים. אפשר עכשיו להרחיב על זה, כן? אני רק נותן דקה בכלי, שתבינו שכל הדיבורים האלה על מקום וזמן שהם אחד, זה לא סתם על מקום וזמן, זה גם בכל דבר, בכל התלבטות, בכל ספק. נגיד שמנה ממש רע לו, למה ממש רע לו? כי הוא רוצה את זה ולא רוצה את זה. אני עכשיו מרגיש לא טוב, מרגיש חר. מה אני, כל אחד יכול להשתמש בזה? אתה מאוד פשוט, למה אתה מרגיש גרוע? כי אתה לא רוצה את המציאות. אוקיי. פשוט תשאל את עצמך למה אני לא רוצה את המציאות. למה אני לא רוצה את המציאות? בסוף תגלה למה אתה לא רוצה את המציאות. אז אני שואל מה זה המציאות? לא, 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 סתם לך למה. בסוף, בסוף, בסוף תגלה שזה לא משנה אם אתה רוצה, שזה לא משנה מיכל, אתה יכול לרצות אותה. עכשיו, אם תמיד, תבין, אתה כרגע לא רוצה את המציאות, דוגמה, ולכן רע לך, עכשיו, אם אתה תשאל לך, למה אני לא רוצה את המציאות? מה רבה? מי יראה לי שזה רע? אולי זה טוב. אתה בסוף תגיע להבנה שתפיסת הטוב והרע שלך היא אפשרי המציאות. לכן אני תמיד אמרתי באתר, תבדוק, האם זה באמת רע? האם זה באמת טוב? כי מצד האמת זה לא באמת רע, זה לא באמת טוב, זה רק אפשרות. באותה המידה שאתה ממש לא מרוצה מהמציאות, באותה המידה אתה יכול ממש להיות מרוצה מהמציאות. מבחינה אובייקטיבית, מבחינת הפוטנציאל. שנייה. כאשר אתה מבין, מבין בשכל, שאותה מציאות שהיא ממש גרועה לך, היא באותה מידה בדיוק היא יכולה להיות ממש טובה, אז אתה עדיין נמצא באחת מהאפשרויות, כי אתה לא יכול בו זמנית גם ממש לרצות אותה וגם ממש לא לרצות אותה, וזה נקרא צמצום, הצמצום. אבל אתה מבין שהצמצום הזה הוא רק האפשרות, הוא רק ביטוי, הוא לא הכל, זה לא שאתה כל כולך רע לך. אתה אומר, נכון שאני חווה עכשיו רע, אבל אתה חווה את זה גם דרך ההבנה שזה אחד עם ההפך. זאת אומרת, אתה אומר, אני ממש לא רוצה את המציאות הזאת, אבל אני מבין שמצד הפנימי זה לא משנה בכלל אם זה זה או האחר. ברור, זה כמו משחק, שאתה, אתה במקרה אמור לדעת, שאתה נלחם במישהו, שאתה יודע שאתה מנצח אותו מראש. משהו כזה. אתה נלחם, אבל אתה יודע שאתה מנצח אותו. זה כמו שרבי נחמן אמר, ניצחתי ואנצח. מה זאת אומרת? קודם כל, ועוד שומע, גמרתי ואגמור, בשביל הפרוטוקול, לומר, גמרתי ואגמור, ואז שרו עליו, שומע, ניצחתי ואנצח. הלוגיקה פשוטה.
קודם כל תבין שהכל אחד, שאין מה לתקן, אין מה לשנות, עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. אם אנחנו, בואי תראה רק כיוון. כן. נגיד אני לא מרוצה למציאות בגלל שאני לא יודעת את האמת. מה אני צריכה לשאול? בואי נפשט. את רוצה שיהיה לך טוב, נכון? עוד פשוט רוצה שיהיה לך טוב, נכון? בפשיטות. לא, אני רוצה לדעת את האמת. למה רוצה לדעת את האמת? כי זה מה שאת רוצה. כן. ואת רוצה לעשות את מה שאת רוצה. כי זה יעשה לך טוב. לא בגלל הטוב. אם לא היית רוצה... אולי האמת לא טובה. אם לא היית רוצה לדעת את האמת, גם היית שואלת אותי מה האמת? לא. זאת אומרת שמה שמניע אותך זה הרצון שלך. את רוצה למלא את רצונך, נכון? פשוט. לא נכון. את לא רוצה את האמת, את רוצה למלא את רצונך. נכון? מה, לא מלא... אה? זאת האמת. מה אכפת לך מה האמת? השאלה, מה אכפת לך? קשה לאנשים לקבל את הקבל שלך. אה? לא, אבל זה באמת ככה. מה? מה, אני רוצה לדעת מה האמת. לא, אתה רוצה לעשות מה שבא לך. מה, אם לי, אם אחר אפסיק לנו אותך האמת, שכחת שיש דבר כזה. משתעשע על חשבוננו. אני אומר לך את האמת, מה את רוצה? זה לא על חשבונך, את משתעשעת על חשבונך. כי אם היית מבינה את האמת, לא היית מרגישה טוב. לא, אני מרגישה נהדר. בסדר גמור, אז זה המשתעשעת. אני גם את השאלות האלה, אני שאלתי אחרת, זה לא... אה, זה לא משנה. הרצון של האדם לכם, זה עכשיו, בפשיטות. את רוצה שיהיה תמיד את מה שאת רוצה. נכון? איך שאתה לא מבין את זה? את רוצה שיהיה את מה שאת רוצה. אם נגיד תדעי את האמת, את יכולה להגיד אני רוצה לשכוח אותה. זה גם יכול להיות. אולי שתדעי תגיד אני רוצה לשכוח אותה. בסדר. אני משנה את טובה רואה. גם אם תגיד לך להגיד אני לא רוצה אותה. בכל מקרה, מה שאת רוצה זה למלא את רצונך. עכשיו, כאשר הרצון שלך מתמלא, טוב לך. כאשר יש התנגדות בינך לבין הרצון, רע לך, נכון? כן. כל מה שאת צריכה, מה את צריכה להגיד לעצמך? את צריכה להגיד לעצמך את האמת. האמת היא שאני רוצה שיהיה לי טוב. אל תגיד אני רוצה את האמת, אל תספרי סיפור, רוצה את האמת. אל תשקרי את עצמך. את רוצה להגיע לאמת? שלב ראשון תפסיק לשקר את עצמך, אל תגיד שאני מחפשת אותה. תגידי את האמת, אני לא מחפש אותה, מחפשת שיהיה לי טוב. זאת האמת. את לא יכולה להגיע לאמת באמצעות שקר. תגיד, כן, אני מאוד רוצה את האמת, ואתה בכלל משקר, אז איך תגיע לאמת? תגיד את האמת, האמת לא מעניינת אותי, אני רוצה שיהיה לי טוב. אני משתמש באמת ככלי בשביל להרגיש טוב. עכשיו את שואלת את עצמך, למה אני בכלל רוצה לדעת את האמת? למה אני רוצה לדעת את האמת? מה הסיבה? כאילו, את אומרת, אני לא מרגישה טוב מכך שאני לא יודעת את האמת. עכשיו, אבל למה אני בכלל רוצה לדעת את האמת? מה הסיבה? אוקיי, ידענו שאני רוצה שיהיה לי טוב. כן, אבל לא, אבל למה את רוצה שיהיה לך טוב באמצעות ידיעת האמת? את לא יכולה שיהיה לך טוב בלי הידיעת, בלי לדעת את האמת? לא, תחשבי בהיגיון. כשהיית בת 3, אמרת, היה לך רע מזה שלא יודעת את האמת? לא. לא, אז מה אכפת לך שאת לא יודעת את האמת? מה אכפת? מה הבעיה שלך? למה את פשוט לא יכולה... יש לי מה לבוא מכל ה... יפה, יפה. אז את צריכה לשאול את עצמך, האם אני באמת רוצה לדעת את האמת, או שרק עשו לי שטיפת מוח? יש דבר יותר קל מאשר לדעת את האמת. פשוט להיפטר מהרצון הזה. בהנחה שזה לא רצון שלך, פשוט תיפטרי ממנו. איך תיפטרי ממנו? פשוט לך, מה באמת אני רוצה? מה באמת אני רוצה? אם באמת אני רוצה לדעת את האמת, כי אם כן, אז למה לא רציתי את זה שהייתי בת 3? ואם אני לא רוצה, אז למה אני צריכה להמשיך לחפש את זה? אז מה ישתפו לי את המוח? מבחינת האמת, שלי לפחות, זה שאני רוצה שיהיה לי טוב. כל השאר זה רק אמצעים. את מבינה לגבי הנושא של האמת, בן אדם סובל בלי לדעת למה הוא סובל. זאת אומרת, הוא סובל כי הוא רוצה משהו, אבל למה אתה רוצה את זה בכלל? מה הסיבה? אוקיי, אז בוא נמשיך הלאה, אז... שיהיה טוב. רוצים שיהיה טוב. לא, אבל למה אני רוצה את האמת? זה לא מדויק, כי יש רצונות שהם לא מנושים גם מהילדות, ואז אתה תקוע איתם. איזה רצון היה לך שהיית בת חודש? שהיית בת חודש, איזה רצון היה לך? הרצונות נוצרו, התעברו, גדלו, זה לא, אין רצונות מהילדות, שהיית בת יום, היה לך רצונות. מבחינתך, אם אמרו לך מתים בעוד יומיים, אז היית אומרת בסדר, מה זה משנה לך? זה משנה לך? אם עכשיו לוקחים ילד עם תודעה של גיל יום, אמרו לו, מחר צריך למות, זה משנה? זה משנה. זה לא רצינות. וזה משנה באמת. אם עכשיו הם עושים תודעה של... בכל מקרה, אם את תחקרי לתוך הרצון, בסופו של דבר את תביני שזה לא באמת משנה. כי את תשאלי את עצמך בסוף מה זה טוב, מה זה רע, מה התכלית של המציאות בכלל. למעשה, אני צריכה לוותר על הרצון. אל תוותר על כלום. אל תוותר על כלום. כן. אם אני רוצה... אז אני רוצה שיהיה לי טוב. את תתמקדי בעיקר.
באמת. האמת היא שאת רוצה שיהיה לך טוב. תלכי בפשיטות. אז זה לא אומר שהרצון שלי הוא זה שגורם לי לרצות ושלא יהיה לי טוב. אז כדאי לוותר עליו. לא כדאי לך שום דבר. כדאי לך להבין את עצמך, להבין מה האמת. האם אני באמת רוצה את זה או לא רוצה את זה. אז הבנתי שהרצון שלי זה בגלל החברה, בגלל השתקה. אם באמת הבנת את זה, זה היה אמור לשחרר אותך בכלל מהרצון הזה. למעשה זה באמת מהחברה. אוקיי, אז פתרנו את הבעיה. את באמת מבינה שזה לא רצון שלך? כי אם כן, מה אכפת לך? כן, שמעתי מפה, משם, מכל הספרים שקראתי, מכל האנשים החכמים. אני עכשיו, לדוגמה, אגיד לך שאת צריכה שיהיה לך שתי קרניים על הראש. בסדר? דוגמה. דוגמה. עכשיו, זה מטריד אותך שיהיה לך שתי קרניים על הראש? לא. למה? כי את אומרת, זה מה אם הוא רוצה, זה לא אני רוצה, נכון? הוא רוצה, שהוא ידאג לזה, אני לא רוצה, נכון? אותו דבר, תביני שכל מה שאמרו לך שאת צריכה לחפש את האמת, זה לא רצון שאת רצית, זה הם רצו. זה הם, נכון. אני אמרה כל מה שרואה את זה, נכון. בן אדם בבסיס שרוצה שיהיה לו טוב. כל השאר זה נגזור. הוא רוצה שהרצון שלו יתמלא. משהו כזה. כן. קודם כל. זה אין לי כלום כבר. יהיה לך טוב, אם לא יהיה לך כלום, יהיה לך כל. לא, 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 שנייה, נגיד זה הרצון הכי שלי, אז כבר אין לי כלום, אין לי שום רצון. מה הרצון? נכון, לדוגמה. אם את מתבוננת פנימה לתוכך, את מגיעה להבנה של אין רצון. של האין. את מבינה שכל הרצונות הם כלום, הם אחד, הם אין. אנחנו נעשה עוד הפסקה, נמשיך עוד קצת זמן.